כאן בדירה תל אביבית ענקית ושקטה, מסתתר אוסף אומנות והיסטוריה נדיר. פריטים מרחבי העולם ומישראל פזורים ומסודרים ברחבי הדירה המרווחת. מה יש לנו כאן? פלטת שיש אוניקס ענקית, יותר מ-5 מטרים אורכה. איך העלו אותה לכאן? רהיטים, שטיחים, מנורות, כלים, פריטי אספנות ואומנות ישראליים מקום המדינה, ציורים מופסלים של אומנים אירופאים וישראלים. ציור של הצייר הרוסי אליה רפין משנת 1890, ציור של הציירת הרוסייה הנודעת קטה קולביץ מתחילת המאה, פסל מקורי של חברת רולס רויס, ספריית שי שהובאה מכנסייה באיטליה, פסלים אפריקאים בני יותר מ-100 שנים, מנורה מדלפט בהולנד, דמות שיגאל תומרקין פיסל בשנות ה-60 לפי דוגמנית נודעת ועוד ועוד. האוסף פרוס בדירה מרווחת שמהווה משכן וחלק מהאוסף. הדירה מסתרעת על שטח של 180 מטר מרובע, בקומה התשיעית, ברחוב שקט לא רחוק מכיכר המדינה. רוצים לשמוע עוד פרטים? לתאם ביקור? דברו איתי. ירון רוזנבוים.